כולם מכירים את מחלוקת הראשונים, מחלוקת התוספות והרמב״ם בעניין מצוות הדלקת נר חנוכה למהדרין מן המהדרין. בגמרא כתוב מצוות נר חנוכה, נר איש וביתו. כלומר נר אחד לבית כל יום. המהדרין מדליקין כנגד כל אחד ואחד מבני הבית. דהיינו, אם יש לו חמישה בני בית, אז הוא מדליק חמישה נרות. המהדרין מן המהדרין מדליקים גם כנגד הימים היוצאים. כל יום מוסיף והולך, כדעת בית הלל. והתוספות במקום כותבים שברגע שאתה עושה את המהדרין מן המהדרין, אתה לא עושה גם את המהדרין. דהיינו, אתה לא עושה גם כנגד בני הבית וגם כנגד הימים היוצאים, בגלל שאחד קצת סותר את השני. על דרך משל, תודה. אם למשל, אדם יראה שמדליקים 20 נרות בחלון, אז יש לו עכשיו שני צדדים. יכול להיות שאותו היום זה היום הרביעי, והם חמישה בני בית. יכול להיות שהיום היום החמישי, והם ארבעה בני בית. בעצם אתה לא יודע כמה ימים עברו. כל הרעיון של פרסום הנס הוא לומר שזה מוסיף והולך כנגד הימים היוצאים. לכן ברגע שאתה צריך לפרסם את הימים היוצאים, אתה לא יכול גם לעשות כנגד בני הבית. תודה, תודה רבה. תודה לכולם. בדיוק. טוב. זו דעת התוספות. ולכן אומר התוספות, שאם אתה רוצה לעשות כנגד הימים היוצאים, אתה עושה רק חנוכיה אחת בבית, כמנהג הספרדים. הרמב״ם אומר לא כך. הרמב״ם אומר שמי שרוצה להדר מהדרין מן המהדרין, עושה את שני הדברים. גם כנגד כל אחד ואחד מבני הבית, וגם כנגד הימים היוצאים. והוא מתעלם מקושיית התוספות, שבעצם אין לך הוכחה על מספר הימים. כך דעת הרמב״ם. בעצם אם תשימו לב, מנהג הספרדים, מנהג האשכנזים, הוא קצת דומה לתוספות והרמב״ם. מנהג הספרדים הוא כדעת התוספות, שאנחנו עושים כנגד הימים היוצאים, אבל מדליקים רק הדלקה אחת בבית. הרמ"א לקח את הרמב״ם, אבל קצת שכלל אותו, את השיטה הזאת. ואז הוא אמר, כדי להרוויח את הקושה של תוספות, שלא נדע כמה יש ימים היוצאים, אם אנחנו לא יודעים כמה מבני הבית, אז הוא אומר שלא מדליק בעל הבית בשביל כולם, וכל אחד תופס פינה ומדליק בפני עצמו בפינה נפרדת. ברגע שאתה מדליק בפינה נפרדת, אז יש לך ידיעה כמה מספר הימים היוצאים. זה לא מורבב עם הנרות האחרים. לכן כך נהגו האשכנזים, לפי דעת הרמ"א, בעצם לעשות מהדרין מן המהדרין גם כנגד כל אחד ואחד מבני הבית, וגם כנגד הימים היוצאים, וכדי להרוויח את הקושיה של תוספות, אמרו שמדליקים כל אחד בפינה נפרדת. וזה מנהג הרמ"א, וזה מנהג הספרדי. יש קצת להעיר על מנהג הרמ"א, אם באמת זה נכון, כמו שאמרנו, אז למה דווקא האשכנזים בחרו לעצמם שרק הבנים מדליקים? מה עם הבנות? הרי הבנות לא חייבות פחות מאשר הבנים. מצוות הדלקת הנר היא לא פחותה לאישה מאשר לאיש. אף הם היו באותו הנס. אבל משום מה, תשימו לב, שהעניין הזה של מהדרין מן המהדרין, שכל אחד ואחד מבני הבית מדליק אצל האשכנזים, חל רק על הבנים. למה? לא יודע. אין לי תשובה טובה לזה. מילא לפי דעתנו, אנחנו סוברים שבכלל, כדעת התוספות, שבכלל מסתלק העניין הזה של מהדרין מן המהדרין. אנחנו עושים רק כנגד הימים היוצאים וזהו. אבל מנהג האשכנזים לא כל כך מובן. טוב, אולי תגידו בגלל העניין של צניעות, בגלל שהיו יוצאים להדליק בחוץ, אולי. חשבתי אולי סברה כזאת, שפעם היו נוהגים להדליק בחוץ, וזה לא מתאים, כל כבודה בת מלך פנימה. לא יודע. לא נורא. יש הרבה קושיות, זה לא הקושיה היחידה. מה, מה? כן. מי אומר את זה? חתן סופר. טוב. בסדר. הבעיה, בסדר, חתם סופר אומר, בסדר, הבעיה שבדרך כלל אנשים יוצאות עם ההדלקה של הבעלים בחוץ. בדרך כלל, הבעלים, לעמוד לידם, זאת אומרת, הבעלים לא נמצאים לבד. אז לא הרווחנו כל כך את העניין הזה של הצניעות. טוב, בסדר.
מה, מה? אבל זה גוף הקשה, למה בעלה מוציא אותה? אין דבר כזה, אין דבר כזה אשתו כגופו. מה שכתוב, פשוט, זה לא נכון, זה לא נכון, זה חיוב על האישה לבד, על האיש לבד, זה לא נכון אשתו כגופו, זה שני חיובים, רק נפטרים מדין בית אחד. מה שכתוב שרבי זרע אשתו הדליקה עליו, זה דין אשתו? זה מי שמדליקים בתוך ביתו, זה לא דין באשתו. שמעתי את הסברה הזו, אבל זה חסר טעם. מה זאת אומרת אשתו כגופו? מה זה אשתו כגופו? זה מצווה. על כל אחד יש מצווה. אז מה, אז המצווה היא מצווה אחת? אז שניהם זה מצווה אחת? לא מובן. זה לא נכון שזה מצווה אחת. זה מצווה על כל אחד, ואין הבדל בין איש לבין אישה, אלא מה? הבעל פותר בגלל ש... בגלל שהוא פותר מדין בית, ואישה פותרת מדין בית, ומה שכתוב ברבי זרע שאשתו הדליקה, זה מדין בית, לא מדין אשתו כגופו. טוב, בסדר, בסדר. עכשיו נחזור לברר, אחרי שאמרנו את ההקדמה הזאת, במחלוקת מרן והרמה, עכשיו נבוא ולומר, מהו החיוב בכלל בהדלקת הנר? האם זה חיוב על הגברה או חיוב על הבית? הרבה פוסקים אומרים שזה כמה ראיות, שהחיוב מראש הוא חיוב רק על הבית ולא חיוב על האדם. ואדם שאין לו בית לא יכול לקיים את המצווה, כי התנאי במצווה הוא שיהיה בית. כמו שכתוב בגמרא, מצוות נר חנוכה, נר איש וביתו. על דרך משל, אסביר לכם את הדבר, כמו מצוות מזוזה. אדם שאין לו בית לא יכול לקיים מצוות מזוזה. אפילו אם נגיד בונה אוהל ורוצה שיהיה לו מזוזה שתשמור לו על האוהל, הוא לא מקיים מצוות מזוזה, כי מצוות מזוזה מותנית בזה שיש לאדם בית. אותו הדבר מצוות מעקה. מצוות מעקה צריך שאדם יבנה בית ויהיה לו מקום גבוה וצריך לעשות מעקה. מצוות מעקה היא מצווה שתלויה בנתונים. יש לו את הנתונים האלה, יש מצווה. אם אין את הנתונים האלה, אין מצווה. אז זה נקרא מצווה על הבית, זה לא מצווה על האדם, זה מצווה על הבית. ואם יבוא מישהו, ויקיים את המצווה בלי ידיעתי, אז אני קיימתי את המצווה. כמו למשל, אם יבוא מישהו ויראה שביתי הוא חסר מזוזה, הוא יבוא ויקבע שם מזוזה, אז הוא גנב לי את המצווה. ואני קיימתי את המצווה, אפילו שאני לא התכוונתי לצאת. לא צריך כוונה לצאת במצווה הזאת. במצווה יוצאים גם בלי כוונה לצאת. כי עצם העובדה שהמצווה בוצעה בבית שלי, אזי אני קיימתי את המצווה. זה נקרא שהמצווה מוטלת על הבית. בואו נראה כמה ראיות לדברים האלה. תוספות במסכת סוכה, דף מ"ו עמוד א', כותב כך: הרואה נר חנוכה צריך לברך. בשאר מצוות, כגון מלולה וסוכה, לא תקינו לברך לרואה, אלא גבי נר חנוכה משום חביבות הנס. וגם משום שיש כמה בני אדם שאין להם בתים, ואין בידם לקיים המצווה. תוספות אומר, מדוע תקנו מצוות ברכה של רואה? את החז"ל תקנו במצוות נר חנוכה, שמי שלא הדליק בביתו, אז תקנו שאם הוא יראה נר חנוכה יברך שעשה ניסים. למה תקנו את זה? אני אסביר את התוספות, בטעם השני, יש בני אדם שאין להם בתים, ואין בידם לקיים המצווה. רואים אנחנו שהחיוב הוא על הבית, לכן מרן התוספות כתבו, אין להם בתים. כמו כן הרמב״ם, יש פה הדגשה בדברי הרמב״ם, כמה נרות הוא מדליק בחנוכה? מצוותה שיהיה כל בית ובית מדליק נר אחד. גם מרן בית יוסף כותב, ומה שכתב שמניחים נר חנוכה בבית הכנסת, נראה שתקנו כן מפני האורחים שאין להם בית להדליק בו. וכמו שתקנו קידוש בבית הכנסת משום אורחים, דאכלו ושתו בבית כנישתה. מה אומר לנו מרן? למה תקנו להדליק נרות בבית הכנסת? בגלל אותם אנשים שהם באים לבית הכנסת ואין להם בית. אם אין להם בית הם לא יכולים לקיים את המצווה. אז לפחות שיעשו בבית כנסת. שוב רואים שהחיוב הוא על הבית. כמו כן, כותב התז, בסימן תראה, סיב קטן ב', מה שאין כן במי שיש לו דירה בעיר, והולך פעם אחת חוץ לביתו וסועד אצל חברו, פשיטה שלא יניח ביתו וידליק בבית שהוא אוכל שם פעם אחת אצל חברו. אלא צריך ללכת לביתו ולהדליק שם. מה שאין כן, בזה שיוכל כאן שעה או שעתיים וישוב למקומו,
אין שום סברה לומר שידליק שם ולא בביתו. דזה הווה כאילו עומד בשעת הדלקה על רחוב העיר, דאין שייך לו שם הדלקה, או שם הדלקה, איך שנרצה. אומר התז, אם אדם מתארח אצל חברו לארוחת ערב, בחג החנוכה, מתארח אצל חברו לארוחת ערב, והחבר הזה שמתארח לא ידליק בביתו. אז חברו אמר לו, בוא אני אזמין אותך שתדליק אצלי בבית. והוא מדליק אצלו בבית, לא קיים מצווה. אפילו שהוא ידליק, לא עשה כלום. למה זה הדבר דומה? אדם שיקח חנוכיה וידליק אותה ברחובה של עיר. הרי זה לא מצווה. אולי זה פרסום הנס, אבל זה לא המצווה שתקנו חזל. כי המצווה שתקנו חזל זה נר איש וביתו. אם אתה מקיים את זה לא בבית שלך, לא עשית כלום. אתה יכול להיות, עשית בשבילי מצווה. שאני צריך להדליק בביתי, הדלקת בשבילי בביתי. אבל אם אתה מדליק בשבילך בביתי, לא עשית ולא כלום. הדברים מפורשים, כמו שאמרנו, שהמצווה היא לא בהדלקה. המצווה היא בפרסום הנס שהבית עושה. המצווה היא על הבית. כך כותב התז. אם כן, ברור, דרך אגב, אם אנחנו כבר אומרים שאם אדם מדליק ברחובה של עיר לא יצא ידי חובה, יש פה הערה חשובה שצריך להדגיש אותה. שאותם אנשים שמדליקים בפתח הבית, והבית שלהם נמצא ברשות פונה לרשות הרבים, יש להם לומר חצר, יש כאלה שרוצים, יש להם בית פרטי עם חצר, והם שמים את זה סמוך לשער של החצר, כדי שזה כעוברים והשבים יראו את החנוכיה. צריך להקפיד מאוד שהחנוכיה תהיה בתוך שלושה טפחים לקיר של החצר. אבל אם החנוכיה הזאת תהיה על המדרכה, רחוקה מהקיר של החצר יותר משלושה טפחים, זה לא הרבה, 24 סנטימטר, והוא אומר שעשית את החנוכיה הזו ברחובה של עיר. אתה לא קיימת את המצווה. זו ברכה לבטלה. פשוט ברכה לבטלה. אתה רוצה לעשות פרסום הנס סמוך לבית, אבל צריך שזה יהיה סמוך לבית ממש. סמוך זה דין לבוד. לבוד זה שלושה טפחים. כן, בבקשה. הוא ישן שם? אז זה בשביל זה תקנו דין אחסנאי. זה בדיוק, בדיוק המקרה שלך, זה תקנה מיוחדת של חכמים בדין אחסנאי, שמישהי מתארח אצל חברו, אוכל וישן אצלו, אז חזל תקנו דין השתתפות בפרוטה. שההדלקה של בעל הבית תעזור לו על ידי השתתפות בפרוטה בשמן. וגם זה, אם אנחנו נספיק נדבר על זה, הלכה למעשה, שהדין הזה שצריך השתתפות בפרוטה, זה רק אם הוא ישן אצלו. אבל הוא גם ישן וגם אוכל, מצד הדין לא צריך השתתפות בפרוטה. למה? כי ברגע שאני ישן ואוכל אצלו, אז זה נקרא שהבית שלי אצלו, לפחות ליממה הקרובה. אזי אני יכול להדליק שם, ההדלקה שלו מועילה לי. בסדר? אבל אם אני רק, למשל יש כאלה בחורים שמגיעים משבת חתן, כן? לשמח את החתן. אז הם נותנים להם דירה לגור, והאוכל הם אוכלים אצל החתן. אז פה, איפה הם ידליקו? חייבים להדליק בבית שהם גרים, שהם ישנים, לא בבית שהם אוכלים. בבית שאוכלים זה רק אכילה, בבית שהם ישנים זה הבית שהם מגורים, שהם גרים שם. פה, אם בעל הבית מדליק שם, הם צריכים להשתתף בפרוטה בשמן. ייתנו לו סך חצי שקל, יגידו לו אנחנו רוצים להשתתף בנרות ובשמן שאתה מדליק, ואז ההדלקה של בעל הבית פותרת אותה. זו תקנה מיוחדת. השתתפות בפרוטה מועילה. פה באמת צריך. אבל אם אתה מתארח אצל אדם, והוא גם מאכיל ומשקיע אותך, מצד הסברה, מצד הדין לא צריך. הבאתי איזה ראיות מפורשות מהרשב"א, מהראשונים, כל זה נראה בהמשך השיעור. למה? כיוון שאם אתה אוכל אצלו וישן אצלו, אתה בעצם נדון כאחד מבני הבית, לפחות ליממה הקרובה. אז כמו שההדלקה של בעל הבית מועילה לפתור את כל בני ביתו, אתה גם כן בכלל בני הבית, ופותר אותך. תראו מה כותב האגרות משה. הדלקת נר חנוכה לבחורי ישיבה ולמי שאין לו בית, ולמי שהלך מביתו, לבחורים הנמצאים בישיבה גם ללינה, שיש מקום מיוחד ללינה, חדר אחד לאיזה בחורים, ומקום האכילה הוא אחד לכל בני הישיבה, צריכים להדליק נר חנוכה בחדר השינה, שהוא מיוחד לאלו שניתן להם חדר זה, וגם איקה קצת בעלות להם. ולא בחדר האוכל שהוא לכולם, ואין שם מקום מיוחד כלל. וזה פשוט. ומצד חשש סכנה, סכנת דלקה,
מחויבים אלו שלנים ומדליקים שם לטיל גורל ביניהם, מי שישמור היום ומי שישמור למחר על כל הימים. טוב, מה אומר לנו הרב איגרות משה? בחורים בישיבה צריכים להדליק בחדר שינה, לא בחדר האוכל. כמובן, כל זה רק לדעת האשכנזים. לדעת הספרדים, בחור בישיבה לא ידליק בכלל. לא צריך להדליק. ואני אסביר למה. בחור ישיבה אשכנזי, הרי גם בביתו הוא מדליק. אז ברגע שגם בביתו הוא מדליק, אז אבא שלו לא פותר אותו. כמו שלא פותר אותו בביתו, הוא גם לא פותר אותו לעניין הדלקה בישיבה. לכן ידליק בישיבה מדין חדר. עכשיו, למה הוא אומר בחדר? הוא מדגיש, יש קצת בעלות על החדר. כשראש הישיבה נותן לך חדר לגור, אתה נקרא שאתה סוחר את החדר ממנו. יש לך דין שכירות. קצת בעלות יש לך. הבעלות הזו נותנת לך דין שזה בית שלך. ואתה יוצא ידי חובה בהדלקה בחדר מדין בית. הרי אמרנו כל הזמן שצריך בית. איפה מתממש כאן התנאי של בית? אומר האיגרות משה, כשאתה מקבל חדר מראש הישיבה, זה קצת בית שלך. לכן אם אתה מדליק בחדר, זה נקרא שאתה מדליק בבית. לעומת זאת, אם ידליק בחדר אוכל, זה לא בית. חדר אוכל זה משהו ציבורי. איפה ביתו, נרוש הוא ביתו? כל זה לדעת האשכנזים כמובן. לדעת הספרדים הדין שונה לגמרי. לדעת הספרדים, גם אם אתה תרצה להדליק בביתך, אתה לא יכול להדליק בביתך עם ברכה. כי אבא פותר אותך. והדלקה אחת בבית פותרת את כל בני הבית. ואפילו אם אתה לא נמצא בבית, אתה לא חייב להיות בבית בזמן ההדלקה, שההדלקה תפתור אותך. כמו שהגמרא מספרת על רבי זרע. רבי זרע היה ישראלי, תושב ארץ ישראל, אבל הוא הלך ללמוד תורה בבבל. לכן קראו אותו רבי זרע. כל האמוראים שבאים מבבל קוראים אותם רב. רבי זרע קוראים אותו רבי זרע, כי הוא היה בארץ ישראל, אבל למד תורה מבבל. הוא היה מרבה לנסוע כדי ללמוד תורה בבבל. כמו שכתוב עליו בגמרא במקום אחר, ארי עלה מבבל. גמרא מספרת שעליו, שהוא עלה מבבל, כשארץ ישראל ידעו שהוא חכם גדול, קראו אותו ארי עלה מבבל. אבל במקור הוא ישראלי. כשהוא היה מרבה ללמוד תורה בחוץ לארץ, הוא היה מתאכסן שם. אז כשהוא היה מתאכסן אצל המאכסן שלו בשביל המגורים ללמוד תורה, הוא היה משתתף בפרוטה. אבל אחרי שהוא התחתן והשאיר את אשתו בארץ ישראל והלך ללמוד תורה בבבל, לא השתתף בפרוטה. למה? אומר, לא צריכינה, לא בעינה, אני כבר לא צריך להשתתף בפרוטה. למה? כי המדליקין עליי בביתי. האישה מדליקה בביתי. וזה שהאישה מדליקה בביתו, היא פותרת אותו באופן אוטומטי. בלי דין כזה. כן. בית זה שייכות כלכלית. המושג של בית הוא דווקא אם אתה שייך כלכלית לאבא. יש כאלה בחורים שגמרו את המסגרת של הלימודים, והם רווקים, והם שוכרים דירה לבד. והם גם עצמאים מבחינה כלכלית. הם מתפרנסים לבד. זה לא דין בחתונה. אז גם כשהוא רווק, אבא שלו לא פותר אותו מהדלקת הנר. בגלל שהוא כלכלית, סמוך על שולחנו הפרטי, הוא מחזיק את עצמו לבד. כל מה שאמרנו שהאבא פותר, זה כאשר אתה סמוך על שולחן האב. דהיינו, האב מחזיק אותך כלכלית, אז גם כשאתה בישיבה, האבא משלם שכר לימוד, אתה עושה כביסה בבית, אתה מגיע לבין הזמנים הביתה, וגם כשאתה בצבא, אתה עושה כביסה בבית, ונותנים לך דמי כיס, הכל מהבית, זה בעצם, הבסיס של האדם זה הבית. אם זה הבסיס שלך, אז ברור שהדלקה בבית פותרת. לא צריך לחזור ולהדליק במקום שהוא נמצא. יתרה מזו, גם אם תדליק, זו ברכה לבטלה, בברכה ודאי. אתה רוצה להדליק בלי ברכה? בבקשה, אין שום מגבלה בזה. אבל להדליק בברכה ודאי אסור. למה? כי האבא פותר. על דרך משל, אם אדם יש לו שתי דירות, והדירה היא, הוא נוסע לשם לפעמים לגור, אז הוא לא צריך להדליק בשתי הדירות. בגמרא כתוב שמשום חשדה צריך להדליק בשתי הדירות. אבל היום כבר כתבו המשנה ברורה והפוסקים, שהיום בזמננו אין חשד. מה זה חשד? אם יראו דירה אחת שלא מדליקים, יגידו הוא לא מדליק. אבל זה היה בזמנו שכולם היו מדליקים ברחובה של עיר. אבל היום שמדליקים הרבה בתוך הבית, אין את החשד. לכן אין חובה להדליק בשתי הדירות. אם יש לו שתי דירות, אחת מאוכלסת, אחת לא מאוכלסת, הוא לא חייב להדליק בדירה ההיא. עכשיו, למשל, הוא יצא עכשיו לעסקים, ולילה אחד הוא הלך לישון בדירה ההיא. עכשיו, נשארו בני ביתו, נשארו בדירה המקורית שלהם. אז הוא לא צריך להדליק בדירה השנייה. כי מדליקים עליו, אשתו, בניו, בני ביתו, מדליקים בדירה שלו המקורית. אז הוא יצא ידי חובה. לא צריך להיות שותף בזמן ההדלקה.
ההדלקה היא פותרת אותך באופן אוטומטי, כאילו תדמיינו שאני צריך לקבוע מזוזה בבית, ויבוא חברי וקובע לי מזוזה, אז קיימתי את המצווה, אני חייב להיות לידו בזמן שהוא קובעים את המזוזה? ודאי שלא. אותו דבר בזמן ההדלקה. זה טוב להיות במקום, כדי להרגיש את אווירת החג, כדי להגיד אמן על הברכות, כדי להרגיש הודעה לקדוש ברוך הוא על הנס, אבל כל זה בגדר טוב, זה לא חיוב. המצווה מתבצעת בעצם זה שמדליקים נרות חנוכה בבית, זה פותר אותך. מצוות נר חנוכה, נר איש וביתו. כלומר, אם יש חנוכיה דולקת בבית, זה פותר את כל הבנים ששייכים לבית. אני רוצה לומר יותר מזה. בספר יזכיל עבדי, ורבי זכרי צדק, סליחה, רבו של הרבן איש חי, אז הוא אומר דבר מדהים, שהם היו, גם כשהבנים היו מתחתנים, שנה שנתיים אחרי החתונה, הבנים לא היה להם עבודה, ואבא היה נוטל עליו להחזיק אותם, כלכלית, והוא היה נותן לו איזה יחידת דיור בבית, היה בונה בית, איזה עוד חדר אחד, יש דבר כזה היום, אצל הערבים זה מצוי מאוד, אתם יודעים, אז זה היה בבגדד, אז הוא היה בונה איזה יחידת דיור, נותן את זה לזוג, ושנה שנתיים היו סמוכים על שולחנו, גם כשהם זוג נפרד, אז הוא אומר, הם לא ידליקו עם ברכה, אסור להם להדליק עם ברכה, כי הברכה שבא לבית, שאבא שמחזיק אותם, פותר אותם, זאת אומרת, זה לא דין בחתונה או לא חתונה. כלומר, גם כשזה זוג נשוי, אם הוא סמוך על שולחן ההורים, לא ידליק. ומעידך להפך, אם הוא בחור רווק, והוא לא סמוך על שולחן אביו, מחזיק את עצמו מבחינה כלכלית, חייב להדליק בברכה. כי הוא לא שייך לבית הזה, הוא התנתק. כן, נו. טוב, אני אדבר על זה לעניין אחרי הזמן, אני אדבר על זה. טוב, אתה מקדים היום את כל השאלות, כל השיעור אתה מקדים לי היום. תראה עמוד מספר 3, את הרב פעלים למעלה, אחר כך תראה את זה, בסדר? אנחנו נגיע לזה בהמשך. מה רצית לשאול? כן. אז צריך להדליק עם ברכה. אז זה עזרה. כן. גם בדרך כלל, גם עוד דבר, אל תשכח שאפילו אם הם עוזרים, אבל יש להם בית לבד גם, בדרך כלל, זה לא, אני, מה שאמר רבו של בן איש חי, הוא דיבר בחיי גוונה שהם גרים אצלם בבית, זאת אומרת, יחידה בבית, כן, אבל זה בית אחד, זה נשאר בית אחד, אבל אם זה בית לגמרי נפרד, אז מה שעוזרים בהחזקה כלכלית, זה לא פותר ממצוות נר חנוכה, אז כמו שהוא נותן לו מזכורת, זה לא נקרא שהוא סמוך, זה לא הבית הזה. עובדה גם שהוא עושה בית לחוד, הוא מבשל לחוד, הוא עושה כביסה לחוד. כסף זה לא אינדיקציה לגמרי. מה שהוא דיבר, הוא דיבר כמה שהכל היה ביחד. כן. כן, אז מה? אז הוא חייב להדליק, אז מה? זה לא פותר. אז מה? הוא נותן לו לגור, אז הוא עוזר לו בהחזקת המגורים. זה לא... כן. למה הוא אומר שזה המנהג? אבל מה הסברה? אבל מה, למה הוא לא חושש לספק ברכות נגד מרן וזה? תגיד, שאתה אומר לי ברכת ראש חודש, אומרים לקרוא את ההלל, מנהג המרוקאים, אז תגיד, טוב, מנהג מרוקו מקדמה דנה היה לברך. אז תגיד, כיוון שזה מנהג מרוקו, לא חושש לפסק של מרן. אפשר להתווכח על זה. אבל זה לא קשור למרוקאים, זה סתם סברה שלו. אני מבין, לא הבנת אותי. אתה אומר סברה יפה שאפשר לברך בנפרד, אבל זה לא קשור למרוקאים, זה קשור לסברה של הרב משש. סתם סברה שלו, זה לא מרוקאים, זה תגיד לפי הרב משש. לא, זה לפי הרב משש, זה משהו אחר. זה לא המרוקאים. מרוקאים, אז אם קם מרוקאי אחר, הוא אומר לך, אני לא הולך לפי הרב משש, זה לא מחייב אותי. לעומת זאת, שאתה אומר שמנהג מרוקו לברך, לקרוא את ההלל בראש חודש, זה היה מנהג מרוקו, לא היה בזה מערער. כל מרוקאים, לא יצא מזה. ואני תמיד אומר, גם בצרפת, המרוקאים יכולים לברך לקרוא את ההלל. למה? כי ממשיכים את מנהגם. מה שאתה אומר עכשיו, זה לא מרוקאים, זה מנהג הרב משש, צברה שלו, אפשר להתווכח. זה כבר משהו אחר. כוח מנהג הוא הרבה יותר חזק מכוח של ספרות של רבנים, אתה יודע את זה. כוח חזק.
סברות של רבנים, אפשר להתווכח, הוא אומר כך, הוא אומר כך, אפשר להגיד, ספק ברכות נגד מרן, אפשר להגיד שמי שאומר לברך ידו על התחתונה, מי שאומר לא לברך ידו על העליונה, יש בזה אריכות. דיברנו על זה כבר פעם בהלכות ברכות. אני אמשיך הלאה. עכשיו נבוא לשאלה, מה הדין, האם יכול אדם ששומע שאבא שלו מברך בביתו, והוא פותר אותו, האם הוא יכול לכוון כוונה נגדית, שאני לא רוצה לצאת ידי חובה בברכה של האבא. ואז ממילא אני אהיה חייב בפני עצמי. האם כוונה כזו מועילה או לא מועילה? בוא נראה מה כתוב בגמרא ונראה בית הראשונים. בגמרא כתוב, במסכת שבת דף כ"ג עמוד א', אמר רב ששת, אך סנאי חייב בנר חנוכה. אמר רבי זרע, מרש, כשהייתי רווק, כי אבינה ברב, כשהייתי בישיבה של רב, משתתפנה בפריטי בהדי ושפיזה. הייתי משתתף בפרוטה ביחד עם המאחסן שלי. בתר דנסיבה איתתה, אחרי שהתחתנתי, אמינה, אשתה ודאי לא צריכינה. דקה מדליקי עליי בגו ביתי. עכשיו אני כבר לא צריך להשתתף בפרוטה, בגלל שמדליקין עליי בתוך ביתי. מרן השולחן ערוך כתב, אך סנאי, שאין מדליקין עליו בביתו, צריך להשתתף, לתת פרוטה לבעל הבית, להשתתף עמו בשמן של נר חנוכה. התז כותב בשם המהרש"ל, והרש"ל כתב בקיצור פסקה, וזה לשונו. ואיש ואשתו, ודאי מספיק להם נר אחד. אבל איך שאינו רוצה לצאת בהדלקת אשתו, שמדלקת עליו בבית, נרד אליו כל כמיני, ואינו יכול לברך. אומר המהרש"ל, אם האישה מדליקה, הוא אומר, לא, אני לא רוצה לצאת בהדלקת אשתי. אני רוצה לחייב את עצמי בנפרד, אני רוצה להדליק ביחד, שתי חנוכיות, היא תדליק לבד ותברך, ואני אדליק לבד ויברך. ואני מכוון כוונה נגדית לא לצאת ידי חובה. הוא אומר, זה לא מועיל. למה זה לא מועיל? תסבירו לי. חובה על הבית, בדיוק, כל ההקדמה שהקדמנו. בעיקרון, אם אתה מוציא אותי ידי חובה בקריאת המגילה, אני יכול לעשות כוונה נגדית, אני לא מתכוון לצאת. אזי לא יצאתי. אבל זה כאשר, זה חובה לקרוא. אבל אם אני צריך עכשיו לקבוע מזוזה בבית שלי, ובאת וקבעת לי מזוזה, יעזור שאני אגיד, אני לא מתכוון לצאת? אני לא מתכוון לצאת. אז אני עכשיו רוצה לקבוע מזוזה בברכה. אין דבר כזה. יצאת ידי חובה על כורחך, כי החובה היא חובה על הבית. יש פה מזוזה. אתה יכול להגיד, לא מתכוון, לא יעזור לך כלום. מציאות שיש פה מזוזה, יצאת ידי חובה. אותו הדבר לפי המהרש"ל, לדין של הדלקת נר חנוכה. זה חובה על הבית. וכמה ש... אחד מבני הבית הדליק, הוא פותר אותך. ואתה לא יכול להגיד, אני לא מתכוון לצאת. על כורחך, אתה יוצא ידי חובה. וזה בעצם מוכיחה חזקה למה שאמרנו קודם. טוב? זה מחזק מאוד את הפסק הספרדי. כן? התשובה היא, בגלל שעד... נכון, החובה על הבית, אבל לא קיימו את החובה על הבית, לא הדליקו עליו בבית ההוא, בבית ההוא לא הדליקו עליו. לכן יש דין אחסנאי. אבל אם באמת יש, אם הדליקו עליו בבית, הוא לא צריך להשתתף, אמרנו קודם. כל הדין שאחסנאי צריך להשתתף, זה כשלא מדליקים עליו בתוך ביתו. כן, בגלל ש... ליום אחד זה גם הבית שלו. הוא סוף סוף אוכל פה. כי סוף סוף זה לא הבית שלו, אבל אל תשכח שהוא גר פה. לפחות השתתפות, ליום אחד הוא נקרא הבית שלו גם כן. קצת. וזו תקנה מיוחדת של חזל. תקנה מיוחדת של חזל, שאחסנאי מועיל לו השתתפות בפרוטה. הרשב"א כותב שזה, כיוון שהוא גר פה ואוכל כאן, נקרא כמו שהוא בן בית, ליום אחד. כן, בבקשה. זה לא הסברה העיקרית. הוא אומר את זה, אני לא חושב שזה הסברה למה עלה במני ישיבות פטורים. כי בית מדרש זה דין בית כנסת. וכולנו מדליקים גם בבית כנסת וגם בבית. קשה לי להאמין שהרב מתכוון שזה הסברה למה בחורי ישיבה ספרדים לא צריכים להדליק. אלא הוא אומר, בטח הוא אומר ככה, אחרי שהוא אומר שהם פטורים, אז הוא אומר, ויכוונו לצאת בהדלקה שבבית הכנסת. כי אני מבין ככה. אתה יודע מה? תבדוק את זה, ותראה אם אני צדקתי.
בלי לקרוא, שזה אני מבין שזה הכוונה. אין היגיון בזה שהדלקה בבית כנסת תפתור. הרי זה שני חיובים שונים. כל אדם ואדם מחויב גם בבית כנסת וגם בבית. אז מאיך התראיתי שזה יפתור? טוב, בואו תראו, נו. שתי שיטות באחרונים בזה. יש שיטה אחת שאומרת שצריך גם להקנות לו את השמן. הוא קונה מדין כסף. לכן צריך אפילו להקנות לו בעלות על השמן. לא צריך כסף נפרד, אבל העיקר להדגיש לו שאני רוצה להקנות את הכסף. ואפשר גם בלי להשתתף בפרוטה. יכול להקנות לו גם בלי להשתתף בפרוטה. כן, לתת לו מתנה. העיקר יש התייחסות מפורשת ומפורטת לעניין השמן והנרות. אתה עכשיו שותף איתי בנרות. שיטה שנייה אומרת שלא צריך. לא צריך קניין. קונה לבד. לא צריך קניין. הלכה למעשה, הרב כותב שלא צריך קניין. הוא לא משתתף בפרוטה? לא. משתתף בפרוטה, אבל לא צריך קניין. משנה ברורה מביא שתי דעות. אם צריך קניין, אני לא צריך קניין. נדבר על זה היום לא, אבל יש איזה שיעור בפני עצמו, הנושא הזה של החסמי. הלכה למעשה, אנחנו סוברים שלא צריך קניין, בעצם זה שהוא נותן כסף, זה מספיק. כדי שיהיה לו קצת בעלות בממון. אבל עכשיו אתה שואלת אם צריך התייחסות מיוחדת? כן, כן, כן. בואו נראה עכשיו מה כותב הבית יוסף בסימן תף רשעין זין. כתוב בתרומת הדשן, דאחסנה שהוא נשוי, אם רצה להדליק ולברך משום הידור, שפיר דמי. ולי נראה, דאין לסמוך על זה לברך ברכה שאינה צריכה. מה אומר תרומת הדשן? המקרה של רבי זרע. רבי זרע הדליק עליו אשתו בביתו, נכון? והוא אחסנאי בבבל. אומר רבי זרע, לא צריך, אני כבר לא צריך. אם היה רבי זרע רוצה בכל זאת להדליק במקום שהוא נמצא בבבל, האם יש באפשרותו או לא? להגיד, אני לא רוצה לצאת ידי חובה בהדלקת אשתי. לפי התרומת הדשן הוא יכול לומר את זה. שימו לב, אחסנאי שהוא נשוי, אם רצה להדליק ולברך משום הידור, שפיר. מה אומר לו עכשיו, המרן הבית יוסף מאיר לו? ולי נראה דאין לסמוך על זה לברך ברכה שאינה צריכה. זה נקרא ברכה שאינה צריכה. למה זה נקרא ברכה שאינה צריכה? מסביר הרב ברכי יוסף, מה המחלוקת בין התרומת הדשן לבין מרן? מחלוקת היא האם מועילה כוונה שלא לצאת או לא. לפי התרומת הדשן מועילה כוונה לא לצאת. אני מכוון לא לצאת, מועילה הכוונה. לכן אם אני מכוון לא לצאת, אני חייב עכשיו בנפרד. אבל מרן בית יוסף חולק עליו, הוא אומר שאי אפשר לכוון לא לצאת. למה? כי זה חיוב על הבית. ברגע שזה חיוב על הבית, אתה לא יכול לכוון לא לצאת. אז אני סתם ברכה על הידור. על הידור לא מברכים. אתה יכול לעשות הידור כמה שתרצה, אבל כלל בידינו שעל הידור לא מברכים. לכן אסור לך לברך. וכמובן, אם מרן בית יוסף מאיר ככה לתרומת הדשן, ככה הלכה, שאסור לברך על הידור. לפי זה נחזור לענייננו. אם יבוא בחור ישיבה ויגיד, אני לא רוצה לצאת ידי חובה בהדלקה של אבי. לפי דעת מרן זה לא יעזור לו. כי מציאות היא שהוא אפילו אם הוא יעמוד ויצמח כל היום כולו. אני לא רוצה לצאת ידי חובה, על אפו וחמתו ועל כורחו הוא יצא ידי חובה. כי החיוב על הבית התממש. ולכן אין שום היתר לבין ישיבה ספרדי לברך בישיבה. ואפילו אם יעשה, כי דברי מרן מוכיחים את מה שאמרנו. מה שקשה על מנהג האשכנזים זה קושת רבי עקיבא איגר. תראו מה כותב רבי עקיבא איגר בסימן י' ג'. ואם להביא ראיה, משייך לברך על ההידור, דענן מברכים כל בני ביתנו. דאף דמדינה אמר איש וביתו, ואין לך בכלל המהדרין, זה אינו. דשני אתם, כמה שרצנו להיות מהמהדרין, כוונתו שלא לצאת בזה של המדליק. ומילא מחויב מדינה, כמו שכתב המגן אברהם, סימן תרע, סיב קטן ת'. אומר רבי עקיבא איגר, שם דם בתשובה, האם אפשר לברך על הידור או לא. אדם שעושה רק הידור מצווה, אפשר לברך או אי אפשר לברך. אביא דוגמה. אני ברכתי היום הרביעי של חנוכה. וטעיתי, חשבתי שהיום יום שלישי. שלושה נרות. קמתי וברכתי להדליק נר חנוכה והדלקתי שלושה נרות. גמרתי להדליק, בא הבן שלי אומר לי, היי, מה זה? היום ארבעה נרות, צריך להדליק ארבעה נרות. אני רוצה עכשיו להדליק את הרביעי בשביל הידור. האם אני יכול לחזור ולברך על זה? כי סוף סוף זה הידור. הידור מצווה לעשות כנגד הימים היוצאים. האם יש באפשרותי לברך או לא? אומר רבי עקיבא איגר, בשום אופן לא, אי אפשר לברך על הידור. הידור מצווה לא אומרים וציוונו.
הידור מצווה כשהוא בפני עצמו לא מברכים עליו. אז שואל הרבי עקיבא איגר, אם כך, אני לא מבין, על מנהג האשכנזים, שאנחנו כן נוהגים לברך כל אחד ואחד מבני הבית, למה מברך על הידור? הרי לא מברכים על הידור. אומר, זה לא קשה. למה? כי עושים כוונה נגדית. כיוון שאתה יודע שאתה מדליק בעצמך, כל אחד מבני הבית מדליק בעצמו, כאילו כיוון כוונה מפורשת, אני מכוון לא לצאת ידי חובה בהדלקה של אבי. וממילא אני יכול לברך, כי זה לא נקרא ברכה על הידור, זה נקרא ברכה על החיוב, זה הלשון שלו. וממילא מחויב מדינה. זה סותר את כל מה שהבאנו קודם. שהבאנו שזה חיוב על הבית, והבאנו את כל הדברים האלה, את מה שכתב המהרש"ל, אבל רבי עקיבא איגר אומר, זה הפירוש היחיד למה לפי האשכנזים בחורים בביתם יכולים לברך. מה הסברה שאפשר לברך? הרי לא מברכים על הידור. אלא התשובה היא, עושים כוונה נגדית. אבל דברי מרן סותרים את זה, כי מרן כתב בפורש, שלי נראה שאי אפשר לעשות כוונה נגדית. הוא כתב, חלק על דברי התרומת הדשן. אז שני דברים רואים, קודם כל, ברבי עקיבא איגר גם רואים שלא מברכים על הידור, רק הוא מחדש, זה לא נקרא הידור, בגלל שהוא מכוון לא לצאת. אבל בדברי מרן רואים שאי אפשר לכוון לא לצאת. למה? כי זה חיוב על הבית. כל זה מחייב אותנו יותר ויותר להסבר שאמרנו קודם, למה הספרדים לא יכולים לברך בפני עצמו, ואני באמת לא מבין מה שהוא אמר בשם מרן משש, שאפשר לברך. לא מבין. כל כך זה כל הדברים שאנחנו אומרים רק מחזקים את הספרה הזו. למה אי אפשר לברך? כן, בבקשה. או. לא, לכאורה לא, אפשר. אכן כך. אכן כך. הרב, כך כותב הרב פעלים. עניתי לו קודם, ותראו את הרב פעלים בעמוד במספר 3 למעלה, והרב, חותני הרב, כך פוסק להלכה. טוב, מה אתה רוצה לשאול? לא, לא. לפי רבי עקיבא איגר, כן, כן. ודאי. ודאי. כמו תרומת הדשן. רבי עקיבא איגר הולך כמו תרומת הדשן. אם לא שנגיד את הסברה שאמר הרב קודם, הרב שהוא אמר שאשתו כגופו זה דין אחר. אבל בדברים, בתרומת הדשן רואים לא כך. למה? למה אין עידור? אז מה? זה גם עידור. כנגד כל אחד ואחד מבני הבית, זה העידור. כל אחד לבד, זה העידור. אלא מה צריך שזה יהיה בתוך בית? גם זה שאתה גר בבית של אחסנה, זה גם בית. ליום אחד זה בית. מוסיף והולך. אבל למה זה דין? בגמרא כתוב שזה מהדרין מן המהדרין. איך זה יכול להיות? אבל אם בגמרא כתוב מהדרין, אתה עושה את זה דין, איך העלית את זה לדרגה של דין? לא חייב. לא חייב, זה רק עידור. כן? עידור זה עידור. כן, בסדר, יודעים, אם אתה לומד את הגמרא, אתה יודע, ההלכה לא השתנתה. ההלכה היא שזה הידור. ואי אפשר לקבוע בגלל זה שזה, קיבלנו על עצמנו, זה נהיה כמו דין. אין דבר כזה קיבלנו על עצמנו. יש ספרה כזו בתפילת ערבית, שתפילת ערבית רשות, אחרי שקיבלנו על עצמנו, זה נהיה חובה, יש כזה ברמב״ם ועוד. אבל בהלכות נר חנוכה, לא מצאנו את הספרה הזאת. עדיין זה נשאר בגדר הידור, ולא מברכים על הידור. כן. הוא שואל, האם יש מצוות חינוך ללמד, לחנך ילד קטן בגיל 10, ספרדי, שידליק לבד ויברך, מדין חינוך. אז אולי חלק ממצוות חינוך זה גם לחנך אותו להלכה. ואם בהלכה אסור לנו לברך בבית, אני לא יודע לענות על זה. אולי יש כאלה שיגידו, מצוות חינוך, הרי, אתה יודע, זה נידון גדול בפוסקים, ועכשיו בא לי מחשבה על, הדבר, על השאלה שלך, האם אדם יכול לקיים מצוות חינוך אם הוא נותן לילד שלו בן 10 לולב פסול או לא?
הוא צריך דווקא לולב כשר. שאלה גדולה בפוסקים, בספר הרב חידה דן בזה בהלכה. והרב, עליו השלום, בספר חזון עובדיה סוכות, מכריע להלכה שאסור לתת לולב פסול. לא כמו כאלה שחושבים שאפשר לתת אתרוג פסול. הוא אומר, מה אכפת לי? זה רק חינוך. אז הוא חושב שזה כשר. זה נדרך, אבל זה לא נכון. מצוות חינוך, אפילו שהוא לא חייב, זה לתת לו מצווה אמיתית. מבין? מצווה אמיתית. זה מצוות חינוך. אז אם כך, צריך שהמצווה תהיה עם כל הדינים שלה. עכשיו, גם הדינים שלנו קובעים שאסור להדליק שניים בבית אחד. אז איך זה מצוות חינוך? סותר חינוך. בסדר? טוב, גלשנו אבל לעניינים אחרים לגמרי עכשיו. נכון. זו שאלה טובה. שהוא מוכיח לי. אנחנו אמרנו את זה. אחד הקטן שדילג, מלמדים אותו. לא יודע. בכל זאת, אולי יש מקום לדון שיש חילוק. בכל זאת, לגבי לולב, זה הלכה מפורשת שצריך דווקא לולב כשר. וצריך אתרוג כשר. ואם לא, לא עשית מצוות חינוך כדבעי. אתה בתור אבא, שרוצה לחנך את הבן שלך למצוות לולב, צריך להביא לו לולב כשר. טוב. בסדר? גלשנו לעניינים אחרים, רבותיי, בואו. שבתי על זה, בסדר, יש מקום לפלפל, יש מקום לפלפל, בסדר, תדברו על זה אחר כך, טוב, אבל אנחנו צריכים לתפוס פה את כולם, אתם קצת תפסתם לי שאלות, ובואו נחזור בחזרה לענייננו. התז כותב בפירוש כמו רבי עקיבא איגר, תראו מה כותב התז, הרשות נתונה לאדם לעשות כרצונו, אם רוצה יוצא בברכה שמדלק את אשתו, ואם רוצה יברך בפני עצמו. אז יש לנו פה התז, יש לנו רבי עקיבא איגר, ויש לנו תרומת הדשן, שמתם לב. תרומת הדשן זה ראשון, תלמיד המהר"ם מרוטנבורג, שאומרים שאפשר לכוון כוונה נגדית שלא לצאת. מצד שני, אנחנו הספרדים שאמונים על הכלל ספק ברכות להקל, כמה שזה מחלוקת, אנחנו לא יכולים לומר שיש כוונה מועילה, כוונה מועילה. לכן ההלכה נשארת, שאנחנו חושים לסברה שכוונה נגדית לא מועילה, ואפילו אם הוא יכוון כוונה נגדית, על אפו וחמתו הוא יצא, והוא לא יכול להתחייב. נראה מה כותב. טוב. אני אדלג רגע, אין לנו זמן לצערי. מה שעה? תראו לי מה שעה. חצי, טוב. לא נספיק היום את הכל. בואו נראה מה כותב הרב פעלים, עמוד מספר 3 למעלה. דילגתי פה על כמה מובאות, תלמדו אותם לבד. תראו מה כותב הרב פעלים. עמוד מספר 3 למעלה. מכל מקום, לפי חילוק הנזכר שעשה הגאון הרב חידה לדעת מרן, מוכחת לומר, דין קדים הבעל והדליק קודם שתדליק אשתו, ואינו רוצה להיות נפטר בברכת אשתו, גם מרן יודע, דשפיר מצי מברך. דבישלמה, אם מדליק אחר ברכה של אשתו, יש לך לומר, דאין זה תלוי בכוונתו. דבן יברך, בן לא יברך, פתיר ועתיר, בברכת אשתו. כי כל החדרים הצריכים הדלקה כבר נפטרו מן הברכה ממילא על ידי ברכה של אשתו. אבל אם עדיין לא ברכה אשתו, אם ירצה להדליק בהם, איך נפטרים? אומר לנו הרב בן איש חי, אחרי כל ההקדמה שהקדמנו עד עכשיו, שלפי מה שביאר הרב חידה בדברי מרן, שמרן השולחן ערוך סובר שזה חיוב על הבית, ואם זה חיוב על הבית אי אפשר לעשות כוונה נגדית שלא לצאת ידי חובה. כלשונו, פתיר ועתיר בברכת אשתו. כבר פטור ממילא בברכת אשתו, אפילו שהוא לא מכוון. אם כך, יש מקום לבוא ולומר שיש מקרה שכן אדם יכול להתחייב גם כשאשתו מדליקה. אם הוא יקדים, למשל, הוא נסע מחוץ לביתו, ואשתו נשארה בבית, והוא נמצא עכשיו במקום מסוים, בדירה לבד, והוא רוצה להדליק בדירה ההיא לבד, אשתו תדליק בשעה 6, והוא ידליק בשעה 5:15, הוא יכול להדליק בברכה. למה? כי בשעה שאני מדליק בשעה 5:15, אין מה שפותר אותי. עכשיו יש עליי חיוב? ודאי שיש עליי חיוב. ואני מקיים את המצווה בבית הזה שאני נמצא בו עכשיו. גם בבית שאני נמצא בו עכשיו זה גם נקרא ביתי. אמרנו קודם שבית ליום אחד גם נקרא ביתי. לכן, אני יכול להדליק. מה תטענו? שבעוד שעה אשתי תדליק והיא תפתור אותי. מה שיהיה בעוד שעה ירחם השם. זה מזכיר לי את אותו אחד שרוצה לאכול עכשיו, רוצה לשתות, ואומרים לו, למה אתה מברך עכשיו שהכל נהיה בדברו? עוד רגע אתה תאכל ואתה תפתור את זה ממילא בסעודה.
טוב, זה לא כל כך דוגמה טובה, כי יש אומרים שברכת המוציא לא פותרת משקה. אבל יש הרבה מקרים כאלה. כמו למשל, אני רוצה לאכול עכשיו, התשובה היא, אם אני רוצה לאכול עכשיו, אני צמא, לא אומרים לי, אדוני, תחכה עד שתהיה אחר כך, תפתור את זה ממילא. מה שאחר כך יהיה, זה אחר כך. ברגע זה אני צמא, מותר לי לשתות, אז גם אני חייב לברך. כי ברגע זה אין מה שפותר אותי. אם אין מה שפותר אותי, זה לא נקרא שאני גורם ברכה שאינה צריכה. אותו דבר כאן. אני רוצה להדליק בזמן. אשתי מדליקה יותר מאוחר, אז היא תפתור אותי, יפה מאוד. אבל ברגע זה שאני מדליק, היא לא פותרת אותי, אני יכול לברך. עכשיו, ושאשתי ודאי חייבת להדליק, כי זה שאני מדליק בבית השני, זה לא פותר את הבית המרכזי, כי הבית המרכזי בוודאי חייב. לכן, אשתי יכולה להדליק מדין בית המרכזי, ואני יכול להדליק שהקדמתי והדלקתי. לכן הלכה למעשה, בעיקרון יש דבר כזה, שיש מקום לבוא ולומר שבחור ישיבה, שאביו מדליק בשעה 8, אם ירצה להדליק בברכה בחדר שלו, יכול להדליק בברכה בחדר שלו. אם הוא מדליק בזמן, בשעה 5:15. אם זה רק עניין של דקות, זה כבר מדוקדק, זה לא לעשות כאלה הבדלים, זה קצת מוגזם. אבל אם זה הבדל של כמה שעות, בוודאי. או למשל, אם ההורים שלו נמצאים בארצות הברית, ויש פער של 6-7 שעות בזמן של השקיעה, בוודאי שהוא יכול להדליק בברכה בזמן של השקיעה בארץ ישראל, בזמן צאת הכוכבים של ארץ ישראל, שאבא שלו ידליק עליו בברכה, זה יפתור אותו רק בעוד 7 שעות. זה כבר זמן אחר לגמרי. נכון? כן? אז הלכה היא שהוא יכול להדליק. והדברים מחויבים לפי מה שאמרנו קודם, וזה לא נקרא גורם ברכה שאינה צריכה. למה? כי ברגע זה אני חייב, נכון? ברגע זה אני חייב, אין מה שפותר אותי. אני מממש את החיוב שלי. אני הולך ומבצע את החיוב, אני הולך ומדליק. למה לא? אין מה שפותר אותי. מה תטען? שבעוד שעה יפטרו אותי? עוד שעה ירחם השם, זה כבר לא קשור לעכשיו. ברגע זה יש עליי חיוב, אני יכול לממש אותו. כך הלכה. טוב, כן? לא. לא, אני אסביר למה. בגלל שכשאדם, קודם כל, הבית העיקרי שלהם זה הבית ההוא שאשתו נמצאת. מה שהוא נמצא עכשיו, הוא נמצא בבית שהוא ליום אחד. הבית הזה של יום אחד לא יכול לפתור את הבית העיקרי שהאישה נמצאת. זה בית ליום. למשל, שכרתי דירה ליום אחד. הלכתי למלון. סתם ככה במאמר המוסגר. בעיה גדולה מאוד. מי שהולך למלון, כבר אמרתי את זה בשנה שעברה, מאוד מאוד קשה לממש את המצווה במלון. סיבה פשוטה, כי הזכויות הממוניות שיש לנו במלון זה החדר שינה. בחדר שינה אי אפשר בשום פנים ואופן להדליק, מבחינה בטיחותית, הם לא מרשים. יש מערכת של ספינקלרים, יש גם אנשי הבטחה, אוי ואבוי, ויש גם, יש להם כזה גלאי ישן. בקיצור, אי אפשר, אסור. אם אסור זה גם גזל. זה נקרא שואל שלא מדעת. אסור על פי הלכה, לא להתחכם. ברגע שאתה חתמת שאסור לך להדליק אש, אז אסור להדליק אש. זה מצווה הבאה בעבירה. זה שטות לעשות את זה. עכשיו, מה הם אומרים? תדליק בלובי. הלובי זה רשות הרבים. אמנם זה שייך לבעל המלון, אבל זה כל אחד נכנס שם. כל אחד נכנס ויושב שם. כל אחד שרוצה להזמין כוס מים יושב שם. איך אני יכול להדליק בלובי וזה נקרא שאני מדליק בביתי? הרי המצווה להדליק בביתי. מה הבית שלי? איפה אדם מקיים את המצווה להדליק בבית? לכן נראה שאי אפשר להדליק בלובי בברכה. אתה רוצה להדליק בלובי בשביל לזכור את המצווה בכבוד. הטוב ביותר שמי שנוסע למלון, ימנה שליח, יכין לו חנוכיה בטיחותית, וידליק לו בביתו. ובתנאי שההדלקה תעשה לרשות הרבים, שאנשים יראו את ההדלקה הזו. כי אם אדם יבוא בתור שליח וידליק בתוך הבית פנימה, ואף אחד לא רואה, רק קירות הבית רואים, זה מצחיק. איפה יש לך מצוות פרסום הנס? ככה כשבני הבית רואים, יש פרסום הנס לבני הבית, ובני הבית לא נמצאים פה. אז ברור שאפשר על ידי שליח, ואתה מקיים את המצווה על ידי שליח, אבל בתנאי שהשליח עם חנוכיה מיוחדת שעומדת בחוץ, בגשם וברוח, שהיא סגורה היטב, והיא עושה פרסום הנס לרשות הרבים, מצוין, זה אידיאלי, אני לא חייב להיות במקום. ואיזו ברכה יברך השליח? השליח, אם הוא קיים כבר מצווה, לא יכול לברך ברכת שעשה ניסים, יכול לברך רק ברכה אחת. ברכת להדליק נר חנוכה. הוא לא יכול לברך שעשה ניסים, כי ברכת שעשה ניסים זו ברכה, ברכת הודעה על הנס. אפשר לברך אותה פעם אחת ביום בחנוכה. זהו, לא יותר. אז אני מיניתי אותך שליח להדליק נר חנוכה, אתה יכול להדליק, לברך להדליק נר חנוכה. הדבר הטוב ביותר זה שאם אני ממנה אותך שליח, תשתמש באותה ברכה שאתה מדליק לעצמך. דהיינו, תדליק לעצמך,
ובאותן ברכות שלך, תחשוב שאתה הולך עם הברכה הזו גם להדליק חברך בתור שליח. תשתדל לא לעשות הפסק. דהיינו, אני מדליק עכשיו בברכה הזו את החנוכיה שלי הפרטית, וגם אני רוצה באותה ברכה להדליק את החנוכיה שאני שליחו של פלוני. ואני הולך מיד אחר כך להדליק, ואז אני פטור מברכה לגמרי. ואם בכל זאת אני מברך, כגון שהיה הפסק והסחת דעת, מותר לו לברך רק ברכת להדליק. ברכת שעשה ניסים אסור לברך. היא ברכת שעשה ניסים, היא ברכת הודעה על הנס, היא לא ברכת המצוות. רק תקנו לברך אותה על הדלקה. אבל ברגע שאני כבר ברכתי להדליק נר שעשה ניסים, על מה אני אברך עוד הפעם שעשה ניסים? אין בזה טעם. לכן אותו דבר, מי שמדליק נר בבית הכנסת, מי שמדליק נר בבית הכנסת, וחוזר לביתו להדליק בביתו, אם אין איש מבני הבית, הוא לבד, יכול לברך רק ברכה אחת, להדליק נר חנוכה. שעשה ניסים הוא לא יכול לברך. אם יש אנשים מבני הבית, אז הוא אומר, אני מברך בשבילכם, לא בשבילי. אבל אני מברך בשבילם, לא בשבילי. לא, לא מוצאים. מדין, הם צריכים לשמוע על ברכת שעשה ניסים. זה גם חלק מברכת הנס, פרסום הנס. הדבר הזה דומה. בסדר, אפשר. אבל העיקרון, תקנו את זה על המדליק. זה דומה מאוד לברכת הפטרה. אצלנו בבית הכנסת היה יהודי שעל פי הקבלה רצה בשביל יום הפטירה של אביו לעלות להפטרה, אז הוא רצה לעשות פעמיים הפטרה. פעם אחת במניין בנץ החמה, פעם שני במניין השני. שאל האם מותר לו לעשות פעמיים הפטרה. אמרתי, ודאי מותר, כל הפוסקים כתבו, גינת ורדים ועוד שמותר לך תחילה. אז הוא שאל, אבל אני כבר ברכתי ברכות הפטרה בבוקר. אמרתי לו, אתה מברך בשביל הציבור. אז הוא שאל, אבל אני לא מכוון להוציא את הציבור, אף אחד מהציבור גם לא מתכוון לצאת. התשובה היא, חזל תקנו. שאם אתה נמצא בקריאת הפטרה בציבור שלא קרא הפטרה, מברכים את הברכות. לא בשביל להוציא אותם. הסיטואציה הזו שיש פה ציבור ששומע הפטרה, צריך לברך את הברכות. אותו דבר ברכת שעשה ניסים. אם יש פה אנשים שלא שמעו, לא שמעו הדלקה ולא שמעו ברכת שעשה ניסים, מברכים את הברכה בשבילם. לא מדין להוציא אותם. מספיק אדם אחד שלא שמע. אבל אם אני לבד, הייתי בבית המדרש, אני מדליק בביתי לבד, בני הבית יצאו עכשיו לקניות. ואני בא להדליק בביתי. ואני הדלקתי בבית הכנסת, כובדתי על ידי הגבאי להדליק בבית הכנסת. אני חוזר לביתי להדליק, אני לא יכול לברך שעשה ניסים. על מה אני אברך שעשה ניסים? אני כבר ברכתי את הברכה הזו. אין נשמע בני הבית שישמע אותי. בבקשה הרב. כן, זה רעיון טוב. אחד מהרבנים היום בדורנו דיבר על זה, שהבעיה, הבעיה היא כזו, הבעיה... שבמלון צריך שיש בדרך כלל אחד מהבעלים של המלון, המנכ״ל גר שם. ברגע שהוא גר, אז הוא יכול להדיק ולהשתתף איתו בפרוטה, זה אפשרי. אבל בתנאי שהוא גר. אבל אם אין אף אחד שגר, המנהלים וכל הבוסים רק נמצאים במשרדים. בפועל מי שגר זה רק אנשים שסוחרים. אז כל האנשים שסוחרים, בחדרים אסור להם להדליק. בלובי אי אפשר להדליק. אז פתרון מאוד בעייתי. מה עושים לבית מלון? לכן הפתרון הוא לעשות שליח להדליק. אמרתי, אם יש עוד פטנט, שידליקו בבית הכנסת, הרי מדליקים בבית הכנסת, מדליקים בבית הכנסת, ויעשו ככה. אנחנו, נגיד הרב שבית הכנסת מברך, ויכוון להוציא אותה, וכולם ירוצו מיד אחרי ההדלקה בבית הכנסת ללובי, שבדרך כלל בית הכנסת נמצא סמוך ללובי, להדליק את החנוכיות שיש בלובי בלי ברכה, אבל יסמכו על הברכה של הרב בבית הכנסת. זה יותר טוב מכלום. זה לא פותר את הבעיה לחלוטין, אבל זה יותר טוב מכלום. מה, מה? למה חדר האוכל... אולי אפשר להדליק חנוכיה אחת בלבד, אבל לא כולם. כי לא יהיה גרע מבית משותף לכולם, שאז צריך להדליק רק חנוכיה אחת, אבל לא הרבה. וגם זה... אז הפשט, קודם כל שם כל אחד ואחד יש לו דירה לבד. ושם כל אחד ואחד, לא, כל אחד יש, וכל אחד סמוך על שולחנו לבד. יש לו דירה לבד. רמה שהם באו ואוכלים ביחד בשולחן אחד. אבל במציאות, כל אחד יש לו כיס לבד ונפרד והכל לבד, בית לבד.
לא יודע עד כמה, עד כמה חדר האוכל, למשל אביא דוגמה, בניין מגורים, בניין מגורים ציבורי, שכל האחינו נוסח אשכנז בבני ברק ובירושלים מדליקים בחוץ, כל, אתם יכולים לראות, מדפים מדפים של חנוכיות, 30, 40, 50 חנוכיות, בתוך ארונות זכוכית, מצמידים את זה לקיר של הבית, מדליקים בחוץ. אחורה, איפה הבית? התשובה, זה החצר. החצר היא קנויה לבעלי הדירות. יש להם בזה בעלות. כיוון שיש להם בזה בעלות, אז הם יכולים להדליק בחצר. אז השאלה אם נגיד שחדר האוכל נידון ככה. מה שראיתי באגרות משה, למשל, הוא כותב שחדר האוכל אין לו דין של קניין. כך הוא אומר. הוא אומר שבחורי ישיבה לא יכולים להדליק בחדר האוכל. בשום פנים ואופן, כך הוא אומר. הלשון שלו, איך הלשון שלו. ומקום האכילה הוא אחד לכל בני הישיבה. טוב, לא יודע. בכל זאת, הנושא הזה זה נושא מאוד מאוד סבוך. יש בזה נידון. חותני הרב אמר בעל פה את מה שאני אמרתי. אמרו לי בשם הרב אלישי דברים קצת אחרים, אבל זה שוב דברים של שמועה, לא דברים כתובים. בעיקרון, הנושא הזה הוא נושא סבוך, והטוב ביותר לעשות, לצאת מהתסבוכת, עם מה שאמרתי קודם. למנות שליח, להדליק בביתו. כן, בבקשה. או, שאלה יפה. הוא שואל שאלה יפה. בחור ישיבה, שהוריו מתאכסנים, באותו היום, נגיד במלון, הלכו למלון, ובמלון הם לא יכולים להדליק, כבר אמרנו קודם, והם לא מינו שליח להדליק בבית. אז בוודאי שהבחור ישיבה, בישיבה, ידליק בחדר עם ברכה. אין בזה ספק. בחור בישיבה ידליק עם ברכה באותו היום. בכלל, יש פה כמה חידושים. בחור ישיבה ספרדי שלא ידליק עד עכשיו, והגיע בליל שבת לכבוד שבת קודש, מתי אתם מקבלים חופשה? שמעתי רביעי חמישי, נכון? אז ביום רביעי בערב הוא מגיע הביתה. האבא שלו רוצה לכבד אותו בהדלקה. אז הבחור ישיבה ידליק ויברך שלוש ברכות. ברך ברכת להדליק, ברכת שעשה ניסים, ברכת שהחיינו. למה? כי קודם לכן הוא לא קיים את המצווה, הוא רק יצא ידי חובה. אבל הוא לא ברך על זה שהחיינו. עכשיו הוא מקיים את המצווה בפועל, פעם ראשונה. אז אם האבא רוצה לזכות את הבן שלו בברכת שהחיינו, ייתן לו את הקרדיט להדליק, ואז הוא מקבל שהחיינו אחד. אותו הדבר למשל, לא רק בבית. אם למשל הזמינו אותך בבית הכנסת ביום שישי, להדליק נער בבית הכנסת. לכבוד שבת קודש, נר חנוכה בבית הכנסת. ולא הדלקת בביתך, רק היית סמוך על שולחן אביך, ויצאת ידי חובה באופן אוטומטי. כשתבוא לבית הכנסת, תברך שלוש ברכות. ברכת להדליק, שעשה ניסים, וברכת שהחיינו. בכלל, אני תמיד אצלי בבית הכנסת מקפיד מאוד שבשבת, בהדלקה בערב שבת, תעשה על ידי בחור רווק. למה? כי אנשים נשואים, בדרך כלל, אנשים נשואים, הדליקו בביתם כבר. ואם ידליקו בביתם, הם לא יכולים לברך ברכת שעשה ניסים. אז יהיה להם, יכולים לברך רק ברכת להדליק. הרי זה נתן לבחור רווק, הרי הוא לא ידליק. אם הוא לא ידליק, אז הוא יכול לברך ברכת שעשה ניסים. אז אמרתי, שאם זה בחור רווק, שעד עכשיו גם לא ידליק, ובדרך כלל הוא לא ידליק, יכול גם לברך ברכת שהחיינו. אז בבית הכנסת אפשר לברך שלוש ברכות. מעניין. בעצם יוצא שאם אדם יעשה תורנות פעם אחת הוא, פעם אחת אשתו, אז הם יברכו פעמיים שהחיינו. פעם אחת הוא מדין שהוא הדליק, פעם אחת אשתו מדין שהיא מדליקה בפעם הזאת. טוב, כן, בבקשה. כן. כי הוא לא כיוון להוציא אותך. ברכת שהחיינו היא ברכה אישית על מי שמבצע. ביצוע. מי עשה את הביצוע? אבא, אתה לא עשית ביצוע. אתה יוצא ידי חובה באופן אוטומטי. איך אתה יוצא ידי חובה? נער איש וביתו. אבל לא היה פה ביצוע. ברכת שהחיינו אומרים על הביצוע. זה לא קיים פה. טוב, נסתפק בזה, תבואו לשאול אותי עכשיו לבד, בסדר? עסקו וימצאו.